היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. יש לי משפט שמתמצת את הסרטון הזה וקוראים לו המלך הוא עירום, כי זה לדעתי מה שהתנהל כאן בחודשים האחרונים בארץ מבחינת אפקט המראה. זאת אומרת, אף אחת לא קמה ואמרה, רגע, אבל אני שמה טופקוט וזה לא מראה, רגע, ברק יורד. הסתכלתי על כל כך הרבה דוגמאות וסרטונים של בנות שניסו וחשבו שזה אפקט המראה, והטכניקות היו כל כך מגושמות וכל כך ארוכות, ואמרתי, משהו פה לא בסדר, זה לא מראה. במיוחד שאנחנו לוקחות טופקוט ושמות על האפקט הזה, הברק יורד, זה כבר לא מראה. העמידות של זה ללקוחה אחרי 3 שבועות שהיא חוזרת, זה סוג של נץ, פחות עם ברק, זה בטח לא מראה. ולכן היה חשוב לי מאוד באמת להגיע לאבקה טובה, ועל זה אני רוצה לדבר איתכם לפני שאנחנו נעבור לסרטון. Hello darkness my old friend. הגענו לפינה השבועית של שאלות ותשובות. אם את חדשה ופעם ראשונה נכנסת לערוץ, זוהי בעצם פינה שבועית בערוץ, שבה אני עונה על שאלות ששואלים אותי בצורה פרטית, אם זה בפייסבוק, אם זה ב-SMS'ים, אם זה בוואטסאפ, ואני חושבת שהתשובות שלי יכולות לעזור לכולם. אז אנחנו נתחיל עם השאלות. מי שנכנסה כרגע, אז אנחנו בעצם בשידור חי, ואנחנו סידרנו פה כבר את המצלמות. אני רוצה באמת שתגידו לי אם אתם רואות את השומעות את הסאונד, אם הכל בסדר. שידור חי, אתם יכולות לראות שהמסך חתוך לשניים, היד של הציפורניים של הלקוחה, ואתם רואות אותי, ואתם יכולות לכתוב לי כמובן בצ'אט כל מה שאתן רוצות. ברגע שאני מתפנה עם הלקוחה, אז אני אענה על כל השאלות שלכן. מה שחשוב שזה בשידור חי, שאם משהו לא ברור. כמוכם כמוני, גם אני צפיתי בסרטונים. הבעיה שכשאני צפיתי בסרטונים, היו מעטים הסרטונים שבעצם שמו טופקוט. והסרטונים שכן שמו טופקוט, הצבע השתנה, זה לא היה בדיוק מראה. היו סרטונים שהראו מראה מהממת על הציפורן, אבל לא היה טופקוט. ומי שכן הראתה עם טופקוט, למי שיש עין חדה, יכלה להבחין שהמראה השתנתה, וזה נהיה לא מנצנץ, אבל הברק טיפה ירד. ואת זה לא אהבתי. וכמובן, קיבלתי הרבה מאוד דוגמאות, מהרבה מאוד חברות שאני עובדת איתן בחול. וניסיתי המון, והתאכזבתי המון, ולכן כמה שביקשו ממני סרטון ותרי, ויש לך ואין לך, לא הייתי מרוצה מאז, משום הפקה שהגיעה אליי, עד שקיבלתי את ההפקות האלו, שאתן עומדות לצפות בהן בסרטון. ובנות, אתן מרגישות הפקה איכותית, אתן מרגישות, הנגיעה הראשונה, הכרום מתגלה. את שמה טופקוט, הברק לא יורד, המראה נשארת, זה נשאר מבריק, זה נשאר מדהים, זה עמיד, קל לשימוש. גם לא הבנתי את כל הסרבול הזה בטכניקה להגיע למראה. אם יש הפקה איכותית, לא צריך יותר מדי לשחק. פעמיים לק ג'ל, נגיד לקחתי את הצבע השחור של הלק ג'ל, מרחתי פעם ראשונה למכונה, הוצאתי, מרחתי פעם שנייה למכונה, הוצאתי, שמתי את הפיגמנט, את ההפקה של הכרום, מעט שפשפתי, איבקתי, טופקוט וסיימתי. כאילו זה צריך להיות כל כך קל וכל כך פשוט, בדיוק מה שאני חשבתי כמקצועית. ולא כל הסרבול הזה, כי ראיתי סרטונים, לשים טופקוט ללא ניטרול, לשים טופקוט עם ניטרול, לקחת פט כותנה ולהוציא את כל הדביקות, לא הבנתי למה כל זה. ולכן אני רוצה להראות לכם בסרטון הזה את המוצר הזה ואת הטכניקה שלי להגיע לתוצאות הכי טובות שיש. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. היי בנות, אז סוף סוף הגעתי לאפקט המראה, ואני תמיד חיפשתי את הצבעוני יותר ולא את הכסף והזהב שכולם עובדות, כי אני חושבת שאצלי הלקוחות מאוד יאהבו את הצבעוני. אז כבר הכנסתי למכונה, מרחתי פעם אחת לק ג'ל שחור, ומרחתי שוב אחרי שזה התייבש שוב לק ג'ל שחור.
וברגע שזה דביק מעט, מיד אני עובדת עם האפקה. אז בואו נתחיל, אני אקח אחד, יש כאן פעמיים לק ג'ל שחור, אני אקח את הצבע הזה שהוא צבע מאלף, צבע קיצי, זה אומנם נראה תכלת, אבל זה טורקיז, ירוק מדהים, אני לוקחת מעט מהאפקה, ומתחילה לעבור על כל הלק ג'ל, קודם כל אני ממלאה אותו, מוציאה את העודפים ומתחילה לשפשף. תסתכלו איזה מהמם, תסתכלו כמה זה יפה. השפשוף החזק מוציא את כל הנצנצים שאין לי צורך בהם ומשאיר לי רק את הכרום. עכשיו, כמו שאמרתי בפתיח, המלך הוא עירום. זאת אומרת, אני הולכת לשים על זה טופ קוט, ואתם תראו שלא יש שום הבדל, והצבע לא ישתנה לי. אני טיפה אאבק את הציפורן של הלקוחה, ואני הולכת לשים על זה טופ קוט, הטופ קוט הזה שאני מתה עליו, הוא מבריק ברמות, תסתכלו טוב טוב איך הצבע נשמר כשאני מכניסה למכונה. תסתכלו, זה אפילו עוד יותר מבריק. תסתכלו, זה פשוט לא יאומן. כי אני יודעת שהרבה שעבדו עם זה היו צריכות לשים טופ קוט ולנטרל וכל מיני מצבים שזה פשוט מיותר. על הלק ג'ל אתם עושות את זה. אני אראה לכם עוד דוגמה, כי אני גם רוצה להראות לכם אומברה שאני עושה עם זה, שבעיניי זה מאוד מאוד יפה. אני אקח את הסגולה, למרות שזה נראה ורוד, אבל זה סגול מהמם, אותו דבר. קודם לוקחת אבקה, מניחה על הלק ג'ל, תופחת מעט על מנת שזה יתמלא לי. אני מחכה שיוציאו לנו ג'לים כאלו, וזה אומנם במשלוח אלינו, אבל בינתיים גם האפקות האלו טובות, ואני מתחילה לשפשף, בדיוק כמו עם הטורקיז, וכל הנצנצים יוצאים, והחרום נשאר. תראו איזה מדהים. אני באמת מפעילה לחץ, ומשפשפת מאוד חזק, כי אני רוצה שזה ידבק בצורה טובה לג'ל. אתן רואות, לא צריך טופקוט וטופקוט ללא ניטרול וכל השטויות האלו ששמעתי וראיתי בסרטונים, לא הבנתי בשביל מה צריך את כל התהליך הזה. וזה מצוין, נראה ונשמר גם אגב. וכשאני מסיימת, אני מאבקת את היד של הלקוחה. תסתכלו, בלי טופקוט. תסתכלו איך זה נראה. ועכשיו אני אשים את הטופ קוט, וזה עדיין ישמר לי, וזה עדיין יהיה מבריק מראה. תסתכלו איזה סגול מהמם, פשוט מהמם. הלקוחות שלי יכולות להתחבר לצבעוני, מאשר שכל היד תהיה בכסף וזהב. ולכן היה לי מאוד מאוד חשוב לחפש צבעוני יותר ולא את הכסף והזהב. עכשיו אני רוצה לעשות אומברה, ככה לקחת את זה שלב אחד קדימה ולעשות אומברה. אני אשתמש גם בטורקיז ובוורוד, כי אני פשוט מתה עליהם. אגב, זה צבע ירוק. תראו כמה הוא יפה הצבע הזה. והצבע הזה, אני רק רוצה להראות לכם מה עשיתי כאן. הצבע הזה הוא בעצם צבע תכלת שעשיתי אותו על לק ג'ל שחור, וגם פה הוא בצבע תכלת, אבל עשיתי אותו על לק ג'ל לבן. אז תראו מה הוא קיבל כשעשיתי אותו בלבן, שזה פצצה לקלות. טוב, עכשיו אני אנסה יחד איתכם לעשות אומברה, ובואו נראה אם זה יצליח לי. אני אקח את התכלת, את הטורקיז יותר נכון,
תראו, אני לא צריכה אפילו להתאמץ. תסתכלו מה זה חומר טוב ואיכותי. אני לא צריכה אפילו להתחיל לשפשף על מנת לקבל את החום. הוא כבר קיבל לי פה את החום. עוד לחיצות, ואני מביאה אותו לאפקט מראה. ועכשיו אני אקח את הסגול. אני אוציא את השאריות, ואני אתחיל גם לשפשף. אז אני יכולה לשים את שניהם על הציפורן. זהו, אני אבק. תסתכלו בנות. בלי טופקוט, תסתכלו איך זה נראה. ועכשיו אני אשים טופקוט. תראו איזה יפה. וגם זה ילך למנורת יובי. בלי לנטרל ובלי שום דבר, ישירות על הלק ג'ל. אז זהו, זו התוצאה הסופית, והיא מהממת, כמו שאתן רואות, אפקט מראה, כמו שצריך. אלו ההפקות, הן הפקות טובות, הן באמת באמת טובות. לקח לי הרבה זמן להגיע להפקה טובה, כי כמוכם, כמוני, ניסיתי המון, אבל עד שלא ראיתי מראה בעיניים ושמתי טופקוט, וזה לא השתנה הצבע, פשוט זרקתי אותם הצידה, כי אני לא מוכנה לגעת במשהו שהוא לא איכותי, כי זה יבוא לידי ביטוי אצל הלקוחה שתחזור אחרי שבוע או אחרי שלושה שבועות ותגיד לכם, זה כבר לא מראה. אז אני מאוד מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטונים הבאים. געגעתי אליכם, חזרתי מחופש, הצטברו לי ים של שאלות, אבל כמו שאתם יודעות,